ואז שואלים, ככה או ככה, ככה או ככה. אבל בשכל הגדול ביותר, שמה אין סוף. מה זאת אומרת אין סוף? אין נפרדות, אין גבול בין הישויות. כל הישויות הם אחד, כל המקומות נמצאים באותו מקום, כל המחשבות נמצאים בתוך אותו מחשבה, כל הרצונות נמצאים בתוך אותו רצון. כשבן אדם מסתכל על המציאות בפרספקטיבה כזו, באותו רגע אין לו יותר שום שאלה. זה לא שיש לו תשובה על שאלה, אין לו בכלל שאלה, כי בפרספקטיבה הזאת הגדולה ביותר, שבה הכל אחד, אין בכלל שום שאלה, השאלה לא מתחילה ולא נגמרת בכלל. ונסכם. שאלנו, האם בן אדם, האם יש במציאות דברים שאי אפשר להבין אותם? ונזכיר לכולם, שגם מי שלא הבין את סוף הדברים שדיברנו, דבר אחד צריך לזכור, שכל זמן שהשכל מוגבל, ואת זה בן אדם יכול להבין שהשכל מוגבל, כל זמן שבן אדם מבין שהשכל שלו מוגבל, הוא צריך להבין שהוא לא יכול להוכיח שום דבר בשום נושא בעולם. כי בשכל מוגבל, השכל מוגבל. אז אם השכל מוגבל, אז איך תוכיח משהו בשכל מוגבל? בן אדם צריך לזכור שבשכל מוגבל אי אפשר להוכיח שום דבר. אי אפשר להוכיח בשכל מוגבל, אי אפשר להוכיח אפילו שהשכל עצמו מוגבל, כי רק השכל המוגבל אומר שהשכל מוגבל. דרך אגב, הנה עכשיו ראינו שבאמת בשכל בלתי מוקי, באמת ראינו שמצד האמת השכל המוגבל מחובר לשכל בלתי מוגבל, ולכן גם השכל המוגבל, גם הוא מפרספקטיבה מסוימת, גם הוא עצמו בלתי מוגבל. וגם כאן יש עוד איזו שאלה, שבאמת בשכל המוגבל אפשר להוכיח שהשכל המוגבל לא מחובר לשכל בלתי מוגבל. אבל זה כבר עניין אחר. אבל אף על פי כן, מי שיחקור, המסר המרכזי הוא שבאמת צריך לחקור ולהתבונן ולחשוב מה הסיבה ולמה זה ככה ומה הסיבה הראשונה ולמה אני רוצה את מה שאני רוצה, ואני צריך לקחת את הרצון שלו, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה בכלל יש לי רצונות, למה בכלל אני רוצה להרגיש טוב, למה אני רוצה דווקא ככה, למה לא אחרת. אני צריך לחקור ולשאול למה ולמה ולמה ולמה, עד שבן אדם בסופו של דבר מתחבר, מגיע לגבול של השכל שלו. וכשבן אדם מגיע לגבול של השכל שלו, אז הוא יוצא מהשכל שלו לשכל הגדול שמעל השכל, ואז הבן אדם בשכל הגדול שמעל השכל תופס את המציאות כפי מה שהיא, ואז למילה אין לו כבר שום שאלה. לא שיש לו תשובה, אלא שאין לו שום שאלה, ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.